נולדתי בפרס, בעיר שקוראים לה יאז. ועד גיל 11 הייתי ביאז. ואחר כך עלינו לטהרן בשביל לעלות לארץ. בתוך הבית שלנו, אנחנו היינו לנו בית גדול מאוד. וכל המשפחה, סבא, דודה, דוד, אנחנו גרנו כולנו באותו הבניין, אותו הבית. היה לנו חצר גדול, והיה לנו מרתף למטה שהיו הורגים בדים שם. היו עושים בדים שם, הורגים. והיה לנו בצד השני, היינו יורדים את זה 20-30 מדרגות. היה לנו בריכה של מים, שהיו פותחים ממקום אחר, היו מביאים מים, ממלאים את הבריכה הזאת. ואז עם הבריכה הזאת היו שוטפים כלים, פנים, ידיים, כל מה שהיו צריכים. זה היה הבית שלנו. הורים שלי, אבא קוראים לו בפרסית, קראו לו אפרים. אפרים? אפרים, אבל בתעודה, למה המוצלמים, אפרים היו אומרים אברהים. אז הם קראו לו אברהים, ואז הם כתבו אברהם. אז בשביל זה קוראים לו אברהם ולא אפרים. ועל שם הלידה שלו זה אברהם, אפרים. שם משפחה? שם משפחה פרהנק. פרהנק. ואיפה הוא נולד? גם ביאז? גם ב... אבא שלי נולד ביאז. אבא, אמא, כולם נולדו ביאז. אחים שלי. רק אח אחד נולד פה בארץ, אבל רוב המשפחה אנחנו נולדנו ביאז. גדלנו ביאז. ומיאז התחלנו לעלות, רצינו לעלות, היינו ציונים מאוד. כל המשפחה שלנו היו מאוד ציונים. לא היה אכפת להם על הבית שלהם, לא היה אכפת להם על הדברים שלהם, רצו רק לעלות לארץ ישראל. אז כל הזמן החלום שלהם זה היה רק להגיע לארץ. זה לא היה מעניין אותם שזה... על הבית שלהם, על הולכים מקום לא טוב, אין להם אוכל, אין להם... זה לא חשוב על זה. פעם אחת איזו... מישהו במאפי אמר לאבא שלי, אל תלך עכשיו לארץ. בשביל מה אתה הולך לארץ? שם אין אוכל, אין מים, אין כלום. בשביל מה אתה הולך? יבוא יום, יביאו אוויר על הבית שלך, יקפו אותך. למה אתה הולך? אז אבא שלי אמר, מה, הוא מרמה אותי בשביל שאני לא הולך לארץ, בשביל שהאנשים שלהם יגורו שם. דווקא אני עולה לארץ. אבל באמת שהוא בא לארץ, הוא ראה, הוא אמר, הוא צדק. במה שהוא אמר. אמא קראו לה שרה, משפחה שלהם דוד פור, שמה משפחה דוד פור, והם גרו באזור אחר, לא גרו איפה שהאזור שההורים של אבא שלי גרו. הם היו גרים באזור אחר. אז היא התחתנה, היא באה, אותה, ביאז, אבל זה בשכונה אחרת. בשכונה אחרת. התחתנה, אז היא באה לשם. ואצל ההורים שלי הם היו מדברים שפה יאזית. זו שפה של היהודים. הצד של האמא שלי הם לא ידעו את השפה הזו לדבר. הם היו גרים במקום אחר, אז הם לא ידעו. כשהיא התחתנה, באה, אז היא למדה יחד עם אצל ההורים. את יודעת? כן, אני יודעת. כן, את יכולה... את זוכרת איזה שיר, משהו שאת יכולה... לא, שיר ביאזית לא. או סיפור, או... דיברנו ביאזית בגלל שהגויים לא יבינו אותנו. זה היה שפה בין היהודים. הגויים לא ידעו בכלל על זה. אז רק אנחנו ידענו לדבר יזית. פרסית ידענו, כולם ידעו פרסית. כשהיינו יוצאים ברחוב מדברים פרסית, כמו כולם. ובבית דיברנו יזית שפה שלנו. עכשיו אם איזה גוי היה בא, לא היינו רוצים שהוא יבין, אז היינו מדברים את השפה שלנו. הוא לא היה מבין כלום. זה לא דומה לפרסית בכלל? לא דומה לפרסית בכלל. את יכולה לתת לי דוגמה של משפט בפרסית ואותו משפט ביאזית ולתרגם? ביה בשם ירושלים. ביה בשם ירושלים. בואי נלך לירושלים. זה ביאזית. זה ביאזית. כן, זה ביאזית. ובפרסית? בפרסית. ביה ברים ירושלים. ביה ברים ירושלים. וזהו, זה, איך אומרים, גדלנו שם, והיינו ציוני, וסבא שלי כל זמן היה מספר על ירושלים, על איך ירושלים נראית, איך כאילו היה פה, הוא ראה את זה, הוא כאילו היה מדמיין לעצמו את כל ירושלים. אז הוא היה אומר, מכל העולם יבואו לירושלים, ויהיה בתים יקרים, יקרים, מאוד יקר לקנות בתים, זה באמת היום ככה זה, שאני זוכרת, והיום אין מקום. אז אני תורי עד הפעם שאלתי אותה, סבא, אז איך כולם יבואו ויהיה מקום לכולם? אז הוא אמר, סבא, תשמע, תשמעי, ארץ ישראל זה כמו האור של איילה. כמה שמותחים אותו, הוא נמתח.
ואז יהיה מקום לכולם, אל תדאגי. יהיה מקום לכולם. אז תספרי לי על הסבא הזה, איך קראו לו, יוסף. מצד מי הוא היה? סבא יוסף היינו קוראים לו. אנחנו גרנו איתו, אז הוא היה כל שבת היה... היו יושבים כולם ערב שבת ביחד, אוכלים ביחד, ואחרי אוכל הוא היה מספר לנו על התורה, על ירושלים, על כל מיני דברים, על משה רבנו, על יוסף, על זה, על כל התנ"ך, הוא היה מספר לנו על הכל. אני מה שיודעת מי זה, אני יודעת ממנו, כי הוא מילדות. היה קורא והיה מספר לנו, אז למדנו ממנו. אז זה היה בתוך הבית של האבא. בתוך הבית של אמא, הם היו מקום אחר, הם גרו מקום אחר, אני לא הייתי הרבה אצלם בבית. אבל מדי פעם שהייתי הולכת אצל סבתא שלי, אצל סבא שלי, אצל דודים שלי. אז היינו רואים אחד את השני, והיינו משפחה מאוד טובה כולה. תספרי לי באמת קצת על הבית הזה, על סבא יוסף, הוא היה אבא של אבא. כן, היה אבא של אבא. על המנהגים של, הזכרת את השבת, איך הייתם עושים את השבת במשפחה המורחבת הזאת, ואם בבית של המשפחה של אמא זה היה שונה? לא, גם אצלם זה היה, הסבא השני היה מאוד דתי. תראי, ביעז היו יהודים מאוד מאוד דתיים. היו שאומרים, הם היו בדת חזק מאוד. היו הרבה רבנים ביעז. גדלו ביעז היו הרבה רבנים. הרבנים ביעז היו הולכים עושים שחיתות באסבהאן, בטהרן, בכל מיני מקומות. הם היו מאוד דתיים. אפילו המוסלמים שם הם הכי קשים שם. זה כל החומיינים האלה גדלו מיעז. היו דתיים מאוד חזקים, היו שומרים, שבת, שומרים הכל, או חגים, הכל היו, אוי ובוי, מישהו היה עושה משהו, והם מחרימים אותו. היה שטיחים, ואז היו שמים, היה מפה מיוחדת של אוכל. היו קוראים לזה סופרה. היו פותחים את זה, והיו שמים את כל הלחם, את כל האוכל, הכל על המפה הזאת, וכולם ישבו מסביב. וסבא היה גדול, הוא היה מספר, הוא היה... עושה קידוש, עושה הכל, זה הסבא היה הכל. אם הוא היה מכבד את הבנים שלו, אז זה היה משהו אחר. אבל קודם היו נותנים לסבא, כבוד לסבא. ואז הוא היה ראש של המשפחה, הוא היה עושה כל הדברים. בחגים, סוכות, היה לנו סוכה ענקית שהיו עולים איזו 20 מדרגות, אני חושבת, עד למעלה. והיו עמודים כאלה, כמו בירושלים, עד יש עמודים של ה... היו עמודים, ואז היו שמים סכך למעלה, סוגרים, ומסביב הזה... כמו המרפס הזה, היו סוגרים אותו עם בילונות. זה עשו כל. ודרך המדרגות, אז היו נכנסים ויורדים. כל המשפחה היו נכנסים שם. היה מקום לכולם. היו עושים חור מסזי, עושים גונדי, עושים חמים לשבת. ביצים בבוקר לשבת. מה זה כל אחד מהמאכלים? אמרת ארבעה שמות ואני לא מכיר. מה, איך מכינים? מה? לא, תגידי לי מה זה, אמרת שמות של מאכלים, אם את יכולה לתאר מה זה כל אחד. חור מסבזי זה הכל ירק, יש מלא ירק, שועית אדומה, בשר בקר, ובצל מטוגן, אני יודעת, יש לה עבודה. היית עוזרת לאמא? או שמישהו אחר? לא, אני לא עשיתי לאמא, אבל כשהתחתנתי אז למדתי ממנה. שאלתי אותה איך עושים, ואז אני גם עושה. ומי היה מכין את האוכל? אמא שלי. כל אחד, כל משפחת דודה הייתה מכינה לעצמה, אמא שלי לעצמה, הדוד שלי ואשתו הייתה מכינה. כל אחד היה מכין את האוכל שלהם, אבל כולם אכלו ביחד. כולם כיבדו אחד את השני. אם היא הייתה עושה משהו אחר, אז היא נותנת צלחת לזה, היא עושה צלחת לזה. היו מחלקים ביניהם. כל אחד היה טועם של כל אחד. ואיפה היו מבשלים? היה להם חדר מיוחד, זה היה מטבח, זה לא מתמחמה פה. זה מדבר שהיו עושים עם האש, עם עצים, היו מבשים עם עצים. לא היה גז, לא היה תנור, לא היה דברים האלה. אז היו שמים סיר על ה... היה בנו כזה, משהו כזה, ואז היו שמים את הסיר על זה, שהיו מתאימים את הסיר על המקום הזה, ומתחת זה היו שמים את העצים, היו מדליקים. היו מבשים אחד עם זה, עם העצים. ומי היה עושה את כל העבודה הזאת, מביא את העצים, מדליק את האש? הם היו קונים, היו באים עם גמלים, הגויים היו באים עם גמלים על השכונות שלהם,
היו מוכרים, נגיד, חבילה של עצים. אז כל אחד היה להם, היה מרתפים, היו קונים את העצים, שמים מרתפים, והיה להם על העצים בתוך המרתף. כל פעם שהיו צריכים, היו מוצאים, ואז היו משתמשים. הגויים היו יודעים, היו מביאים חלקים. גם סוכות, בסוכות הם היו מביאים סחר. הגויים עם הגמלים שלהם היו מביאים סחר בשכונה של היהודים. ממה היו עושים את הסחר? היו מזה, עץ אליקטוס. מאקליפטוס? כן. היה שם אקליפטוס? כן, היו מביאים, מלא היו מביאים. אז כל היהודים היו קונים מיה. ומי היה בונה את הסוכה? זה היה כמעט מוכן, היה רק את ה... היה כבר הגג, היה רק... היה... זה מקלות היה לעמודים, בתוך זה מוכן. כן. רק היו שמים את הסכך עליו ומחסים אותו. ושמים את ה... כל המשפחה ביחד, כל נגיד אח שלי, הילדים של דודה שלי, אבא שלי, כולם היו עושים ביחד. והייתם מקשטים את הסוכה באיזה? כן, בטח, היו עושים כל מיני דבר. שמים רימונים, תפוחים, זה נבט, זה נבט זה סוכר. סוכר מיוחד, היו תולים אותה, שילדנו אותו כל השנה. והיה ארבעת המינים וזה? כן, בטח, חייב זה. וכמה שהיה עולה, היו חייבים להשיג את זה. באמת, איך היו משיגים את רוגים? אני באמת לא יודעת, אני הייתי קטנה ולא יודעת. מאיפה הם קנו, מה אמרו, אני לא יודעת. והייתם ישנים בסוכה? לא, לא. בסוכה אולי סבא שלי ישן. אבל רוב האנשים ירדו בחדרים שלנו. כן, הסוכה לא היו עוזבים, היו אומרים, אסור לעזוב סוכה. סוכה זה יכול להיות משהו בלי שם שם. אז לא זוכר בדיוק אם ישנו כולם או לא, אבל לא היו עוזבים את הסוכה לבד. והילדים, מה הייתם עושים בשבתות, בחגים, בסוכות? היינו משחקים, היינו מרביצים אחד לשני. את זוכרת משחקים של ילדות? בטח, אני זוכרת. היינו קושרים את היד אחד ורגל אחד, ניצוליים, צולעת והולכת. אז היו שערים, הצולעת בא, תברכי. כאילו אורז, כאילו מש, תברכי מהר. זה בפרסית נשמע טוב, הבריתי שם. אז את מי שהיינו תופסים, הוא היה עוד פעם, הוא היה צריך לעשות את זה. אז היינו רצים לתפוס מישהו וששבו יהיה הקורבן. תשאירי לי בפרסית. ימן דרי, ימן מש, שלוק ומדה, הדר בש. הבא צולעת, תזערי. אז היו בורחים. היה לנו עוד משחק, כשהיינו שמים ילדים על הגב שלנו, והיינו מתכופפים, הוא היה עולה למעלה, היינו אומרים, איזה צבע יש של שמיים? אז היה אומר צבע כחול, אז היינו מורדים אותו, אחר כך הוא היה עושה ליק, נגיד, הפוך. היינו עלי משחקים מחבואים, אני יודע כל מיני דברים. איך אומרים את זה עוד פעם? הילדים הייתם מדברים בפרסית או ביזדית? בבית שלנו דיברנו ביזדית. גם בין הילדים? גם בין הילדים. דיברנו ביזדית, כי כולנו ידענו יזדית. והבית, איפה הוא היה? הוא היה בשכונה יהודית או בשכונה כן, כן, לא, יהודים מורשת? לא, אנחנו באנו מעברה מן הגויים. כל השכונות של היהודים היו נפרד. השכונה של הגויים היו נפרד. אבל הן לא היו שכונות סגורות, נכון? איפה שאני גרתי, זה היה מקום עתיק, עתיק מאוד. בשכונה שלנו זה היה מאוד עתיק. אבל בשכונות האחרות לא היו חומות. בשכונה שלנו כן היה חומות. ואנחנו גרנו בין החומות, בשכונה של היהודים, הם היו נכנסים, כאילו היו באים, סוחרים, זה, אבל... והיו סוגרים את השכונה? זאת אומרת, הייתה שכונה ששאר לסגור? לא, כל אחד היה לו בית שער, כן. והיינו סוגרים את השער מבפנים. את יודעת, היה להם עץ עמוד כזה מאחורי הדלת, מבפנים. ואז היו כמו זה, סוגרים את הדלת, ואז סוגרים את זה בצד השני, וכמו הנעילה. אבל הכל עם עץ. היו סוגרים את זה, אף אחד לא יכול להיכנס. כל בית היה מוקף בחומה משלו? חלק, השכונה, איפה שרחוב שלנו, כן, כולם היו בחומות. אלה שהיו לפנינו, הם לא היה להם חומות. הם היו, לא היה להם חומות. אנחנו היינו בסוף של הרחוב. ומשם לא היה מוצא, יש עליי לצאת למקום אחר. את הולכת לשם וזהו, את צריכה לחזור. היה לנו חצר גדול, והיה לנו עוד קומה למעלה, שני קומות. הקומה למעלה, הם היו שמים דברים של פסח, לא היו משתמשים בו, היו גרים רק למטה. ובקיץ היינו עולים על הגג, יושבים על הגג, כי היה חם למטה, אז היו עולים על הגג.
וגם עתי הרבה חם היו הולכים בכפרים, היה שם כפרים ביד מסביב, כפרים של החקלאים. אז שם כנראה מזג האוויר הייתה יותר טוב. כמו עכשיו פה הולכים לאילת, לבית מלון, אז שם היו עושים חופש, הולכים לשם. שבוע, שבועיים היו נשארים בתוך הכפר הזה, ואז היו חוזרים וחזרו. אז זה היה טיול שלהם אולי, לא יודעת. כן, בטח, היה פחד בין היהודים לגויים. כי היו עושים הרבה דברים, לא... ואני זוכר כל ילדה, אמא שלי שלחה אותי איזו צהריים, ללכת לשתות את החיתולים של אחותי. היא הייתה אחרי לידה, שלחה אותי לשתות. יש, קוראים לזה ג'ו, מקום שיורדים למטה ומים, זרימה של מים. שם היו עושים כביסות, כל הדברים האלה. אז אמא שלי שלחה אותי בצהריים ללכת לשתות את החיתולים. כשאני הגעתי, נגיד, הייתי במרחק לא יודעת כמה, ואז פתאום ראיתי נערה יהודיה, היא הייתה מאוד יפה, בתור ילדה אני הכרתי אותה. היא באה, ירדה איזה 3-4 מדרגות, לרדת לג'ו הזה, ובא איזה גבר מוסלמי, עם הצ'דור הזה שמכסים את הפנים שלה, מאחורה הוא זרק עליה ככה, ועטף אותה ושם אותה על הכתף וברח. רץ כמו טיל. אני בתור ילדה, עמדתי ככה, ומה? ראיתי אותה איך היא... חזרתי הביתה, לא הלכתי לשתות את החיתולים. חזרתי הביתה, אמרתי לאמא שלי, אמא, חטפו את הילדה של פולונים. אמרתי, טוב, תשתקי, אל תדבר. היא לא רצתה לשמוע שאני אומרת את זה. טוב, היא אמרה, תשתקי, שתקתי. אחרי חצי שעה יצאה מולה בתוך היד, חטפו הילדה של פולונים, גויים חטפו את הילדה. ואז כל הרבנים וכל הילדה הלכו לשייכים שלהם, ביקשו מהם שיחזירו את הילדה. הם אמרו, לא מחזירים את הילדה בשום אופן. או שאנחנו, אם מחזירים את הילדה, הורגים את כל היהודים. או שאתם מבטרים על הילדה ולא מדברים כלום. אז הם פחדו, יהודי הרב אמר, מה נעשה? עדיף שכל היהודים ימותו, או שהילדה הזאת תלך. ואז עזבו אותה, מסכנה, לקחו את הילדה. עשו את הילדה. אז היו דברים, כן, היו דברים שמפחידים. תמיד היו מעזירים את הבנות לא לצאת מהבית, לא ללכת לרחוב, לא ללכת לשוק, לא ללכת למקומות האלה. הבחורות בדרך כלל לא היו עושים קניות, והגברים היו עושים קניות. כי הם לא היו אוהבים, הבחורות פה היו מסתכלו על זה. ואיך... אני זוכר את זה, את התמונה עד היום מול העיניים שלי, את כל התמונה הזאת מול העיניים שלי. איך אני ראיתי את זה. כן, בטח שהיו עושים. גם פעם חייב. לקחו, סבא שלי פעם הלך לאיזו פאר, וכשחזר בכניסה ליד, יש שערים גדולים שנכנסים לתוך העיר. אז בתוך השער הזה שנכנסים, ישר נכנסים לשוק, לשוק של העיר. ואז כשסבא שלי נכנס לשוק, לשוק הזה, באו המוסלמים, חטפו אותו, הכניסו אותו לחנות. מה זה החנות הזה? החנות הזה, יש להם בריכה של צבע. שהם צובעים חוטים לשטיחים לכל מיני דברים. ואז קשרו לו את הידיים ואת הרגליים ושמו אותו על השיש, ושהשיש הם מוצאים את כל החוטים שמים על השיש, שמו אותו על השיש והתחילו את הזקן שלו להוריד צערות צערות, כאילו לעשות לו זה. סבא שלי מסכן חיכה למוות שהוא, זהו, כבר הורגים אותו. ואז פתאום נכנס איזו בן אדם, מה אתם עושים ליעזר? מה אתם עושים ליעזר? שחררו אותו, עכשיו נקרא למשטרה, יבוא יתפוס אתכם, תלווים. ואז הם פחדו, מהר פתחו לו את הידיים ושחררו אותו. אז הוא הגיע הביתה, הוא סיפר למשפחה שלו, הוא אמר, אני לא יודע, זה היה אליהו הנביא, היה מלאך, אני לא יודע, איך הוא ידע את השם שלי? אני לא מכיר אותו בכלל. אז הוא היה עמום, איך זה ידע את השם שלו? מאיפה הוא ידע? הוא לא מכיר אותו, הוא לא ידע מי זה בכלל. מאיפה הוא בא? הציל אותו. אמא שלי אומרת, הוא בא, הפנים שלו כמו לימון, צהוב, צהוב. מפחד, שהוא פחד, היו הורגים אותו, היו זרקים אותו בתוך זה. היו הורגים אותו, מי היה מוצא אותו בכלל? אז היו דברים לא נעימים ביד. היו קוראים דברים לא טובים. זה אבא של אמא. כן, זה אבא של אמא שלי. אז גדלתם עם הסיפורים האלה ועם הפחדים האלה? כן, אז יותר רצינו לבוא לארץ ישראל, לא רצינו להיות שם. ואיך
למדתם שם, הילדים? שם הבנים למדו. הבנות לא כל כך שלחו אותם ללמוד. לא נתנו לבנות ללכת ללמוד. ואיפה הם למדו? היה בית ספר של היהודים. בית ספר כורש? בית ספר דתי של היהודים היה, אני לא יודע מה השם של היהודים. בנות, לא יודעת, אולי חלק אלה שהיו עשירים, אולי הם שלחו אותם, לא יודע. רוצה לגרפו אותם. כי אני הבאתי תמונה מהפתיחה של בית ספר אליאנס לבנות. אני גם יש לי איזה, אני גם יש לי פה בית ספר. ככה התלבשתם? כן, היו דתיים, תמיד היו לובשים ארוך. היו לובשים סמלה, עוד נכנסים תחת בסמלה ועוד מטפחת. כאילו הבנות היו חייבות גם לזה, מטפחת. היו גם דמצא. בבית ספר היו עושים להם תלבושת יחידה. כבר היו תופרים להם שם, לבנים היו תופרים חליפות ולבנות היו... אנחנו היינו שבע בפרס, אחד האחרון נולד פה בארץ, אנחנו שמונה, חמש בנות ושלוש בנים. והבנים למדו בבית ספר? כן, אח שלי למד. אח הגדול למד, הקטנים כבר הם באו פה, למדו פה בארץ. והבנות לא למדו שם? לא, הבנות לא למדו. היה חלוץ, היה בית ספר חלוץ. כן. אז אח שלי ואחותי הגדולה, הם הלכו ללמוד בלילה, בערב. הם הלכו ללמוד בבית ספר חלוץ. מה למדו שם? למדו שם עברית. לקרוא לכאן עברית. ואז משם הם רצו לעלות לארץ. הם עלו לטהרן, ושני אח ושני אחיות, הם היו קטנים. ואז בטהרן היו מעלים את היהודים מעיראק. קודם לא היו מעלים את היהודים מפרס. לא היה עלייה של פרסים. ואז נתנו להם כאילו הורים עיראקים, יעני הם ילדים של העיראקים. הם לא באים לבד. אז היו לוקחים אותם לבדיקות יחד עם ההורים האלה וכל אלה, אבל הם היו חיים לבד, כאילו לא יחד איתם. ואז היו שנה אחת בשתי, אחותי אומרת שהם ישנו בין הכפרים. קבר, לא היה מקום, היו מעלים את העיראקים, כל המחנה היה מלא אנשים, לא היה מקום. אז היא אומרת, בין קבר לקבר אנחנו היינו ישנים בלילה שם. תראי מה הם עברו, בשביל להגיע לארץ ישראל. בני כמה הם היו? אחי היה בן 16, ואחותי הייתה בת 15 משהו, והיא הייתה בת 11 השלישית, הייתה קטנה. וואו, קטנה. קטנה, היא לא הייתה צריכה לעלות, היא הלכה ישבה לידם, היא מספרת בעצמה. כשהיא בכתה, היא בכתה, אני לא יורדת, מה שעשו לה היא לא ירדה. אז היא אומרת שהסבא שלי בא, זה שתפסו אותו, אתה בא אליעזר, הוא אמר, אולי הגיע הזמן שלה, היא צריכה לעזוב את המדינה הזו, ללכת לארץ ישראל. הנשמה שלה רוצה להגיע לארץ ישראל. תקני לה כרטיס, תשחרר אותה. אז אבא שלי הלך כאן לכרטיס והיא הלכה. אז עכשיו שם העלו אותם אחר כך לארץ. בארץ מה עשו? במחנה, בשדה תעופה, שמו אותם במשאית אחרת, ואת הסחורה שלהם שמו במשאית אחרת. ולקחו אותם למחנה עלייה. בכפר סבא, לא יודעת איפה לקחו אותם. ואז שהורידו אותם שם, הם לא ראו את הדברים שלהם בכלל. הם נשארו עם הבגדים שלהם. הם נשארו עם הבגדים שלהם. לא היה להם בגדים, לא היה להם אוכל, אף אחד לא דאג להם. הילדים האלה, מי דואג להם? מי אכפת להם? אחותי מספרת עכשיו, אף אחד לא היה אכפת להם איתנו. אף אחד לא אמר מאיפה אנחנו אוכלים אוכל. מאיפה אנחנו מביאים בגדים ללבוש, וזה. ואחר כך היה לי דודה שהיא גם עלתה לארץ, אליי לילדים. הדודה הזאת אמרה, אני אין לי ילדים, אז אני אקח אתכם יחד איתי, אנחנו נגור ביחד. ואנחנו נהיה ביחד. אז נתנו להם אוהד בני ציונה, והם באו לגור בני ציונה באוהד, יחד עם הדודה. אז הם היו עם הדודה שלי, ואחי כבר לאט לאט הלך לעבוד, אחי כבר הלך לעבוד. ובזמן הזה אתם עוד נשארתם? אנחנו עוד היינו כאילו אחריהם, הם עלו לארץ, אנחנו עזבנו את יז, ובאנו לטהרן, באנו במחנה, מחנה עלייה. שם זה, קוראים לו בישתיה. קודם כל בישתיה לא היה מקום. בישתיה? לקחו אותנו בבית כנסת. מה זה בישתיה? בישתיה זה מקום שכאילו יעני גן עדן, הרי זה גן עדן. היה כמו גיהנום.
מה זה היה? זה היה מחנה... מחנה, זה מחנה ענק גדול. כמה בניינים של הנדעת של... רידת של מי. לא היה מים, לא היה כלום. אחר כך באנו לטהרן, וטהרן זה מחנה... באשתי הזה לא היה מקום. אז ההורים חיפשו בבית כנסת. היה בית כנסת ענק גדול. הרבה אנשים היו גרים בבית כנסת, שהיו באים מכל מיני מקומות, מאספהאן, משירת, מזה. כולם גרו שם. עד שהמחנה ואשתי היו עולים לארץ, היו נתנים מקום, אחר כך מהבית כנסת היו לוקחים אותם לתוך הבאשתי הזה. ושם זה לעשות בדיקות, לא היו מעלים את כל אחד לארץ. היו בודקים, מי שחולה לא היו נותנים לו לעלות לארץ. אבא שלי היה לו שבר, לא נתנו לו לעלות. עד שעשו לו ניתוח שם ואשתי וזה, שלחו אותי לבית חולים לעשות ניתוח. עשה ניתוח צד אחד, אמרו לו, יש לך גם בצד השני. עוד פעם, הלך עשה ניתוח בצד השני. ואז אחר כך, עד שהוא עברי, הגיע הזמן שלנו לעלות לארץ. אז סוף סוף הגיענו לארץ. כמה זמן הייתם שם בתקופת המעבר הזאת, בין יזד לבין? שנה ושנה ומשהו היינו בטהרן. איך זכורה לך עזיבה? אמרתם שהייתם מאוד ציונים, אבל בכל זאת היית ילדה, בת כמה? בת 10? בת 10 עלינו, בת 12 עלתי לארץ כבר. 10, 11, כן. ועזבתם בית וחיים כן, כל כך מסודרים. כן, הם מכרו את הבית, אני לא יודעת מה הם עשו, הם מכרו את הגורשים בטוח. כן, ואיך חילקו... את בתור ילדה הרגשת עם העזיבה הזאת? אני הייתי רוצה לבוא לארץ, זה לא ימנה, הייתי שום דבר. לא היה אכפת לי לא מהבית ולא מהכלום. באמת? כן, באמת. לא היה אכפת לך? לא, לא היה אכפת לי. הגעתי גם למצבים לא היו טובים פה, אבל ברוך השם אני... הסתדרתי, מצאתי חברות, מצאתי זה ו... ומה לקחת איתך משם, גם פיזית וגם בלב, מאז? לא לקחתי כלום, הכל נשארתי שם. לא אכפת לך. לא היה אכפת לי. איפה שאנחנו גרנו, זה היה בית כנסת, היו מתפללים שם בכלל. היה חדר של בית כנסת והיו כמה חדרים, זה היה שטח ענק, גדול היה. היה חצר למטה. על יז, אתה יודע. על יז, היה מלא בית הכנסת ביז. לא רחוק מהבית שלנו, היה בית כנסת. כן, היו הולכים, אנחנו, אני תור ילדה עם אמא שלי, כל פעם הייתי הולכת. כל שבתות שהיו אוכלים ארוחת בוקר, בא הרב נותן שיעור. אז אמא שלי הייתה הולכת עם כל הבנות, עם כל הילדים, הייתה סחבת כולה. היינו הולכים, עולים על הגג ומסתכלים ומקשיבים למטה, מה הרב אומר. אה, הייתם כן? מקשיבים, לא הייתם משחקים לא, בזמן. לא, לא, היינו מקשיבים, מה הרב מספר. ומשנים שיעורים. וככה היית בבית עם אמא? למדת מאמא כל מיני דברים בבית? כן, כן, בטח. ממי לומדים? מהמשפחה לומדים. מהאמא, מהמשפחה. היינו כולם ביחד. ברוך השם, הכל היה טוב. אז אנחנו קופצים בחזרה לטהרן, ואת אומרת שהייתם שם שנה, שנה וחצי? כן, לא יודעת, שנה וכמה חודשים. ואיך הגעתם מטהרן לארץ? זה באנו למטוס, לקחו אותנו למטוס, הגענו בשדה תעופה, לילה אחד ישנו בשדה תעופה, ומחרת אמא שלי אמרה להם שהילדים שלה גרים בניציונה, היא רוצה שיקחו אותה לניציונה, להיות יחד עם הילדים שלה. אמרו לה בסדר. עכשיו לקחו אותנו, איפה לקחו אותנו? לקריית שמונה. ירדנו בקריית שמונה, אמא שלי שואלת, המסעית הוריד את כולם, ועלה, כולם למטה. אמא שלי אומרת, איפה זה ניציונה? אמרו, איזה ניציונה? זה קריית שמונה. אבל מה? אמרו, זה קריית שמונה, מותק, לכי יש צריפים פחונים. לכי תקחי לך צריף אחד, תיכנסי בצריף. היה צריפים פחונים, הלכנו, היה כבר שעות לערב. חיפשנו צריף, נכנסנו בתוך הצריף, והיינו ישנו שם, מחר יצאנו, ראינו, כל השטח צריפים פחונים. אמא שלי פעם, כשהיינו במסעית, עלינו, אז בדרך היא ראתה צריפים, כנראה צריפים פחונים. היא אמרה, מה זה, זה בית כפרות? כמה בית כפרות יש בו? מתי הגיעה, ירדה למטה, היא ראתה לו מחרת, היא אמרה, זה שאני חשבתי כבר, זה הבית שלנו. אבל לא התלוננו, באמת אף פעם, ההורים שלי אף פעם לא התלוננו, כל מה שהם סבלו פה. לא היה שירותים, לא היה מקלחת, לא היה כלום. היה שירותים בחוץ, עם כל האוכלוסייה שהיו גרים שם, היה כמה צריפונים.
כמה טריבים משירותים עשו להם. וכולם בבוגר היו יוצאים עם התור, עומדים בתור לכמה זה שירותים. מקלחת מים לא היה, פעם בכמה זמן היו שפותחים ברז של מים, אז כולם היו באים, מרביצים אחד לשני, צעקות, עד שהיו לוקחים דילי מים. מה, איך הייתם שם? מה אכלתם? ממה התפרנסתם? מה עשיתם? היה צורחניה, נתנו לנו זה פנקס כזה עם תלושים. עכשיו, תלושים האלה זה המזון שלך. אז כל פעם היו הולכים בצורחניה שם, הוא לוקח את התלוש, נותן לך לחם, נותן לך קופסה של, כמו הפקס של חלב של הילדים היום, היו נותן לנו הפקס של ביצים. אז היו לוקחים קאפ או שני קאפות עם הפקה ועם מים ערבים, עם סמים תבלינים, והיו עושים חביתה עם זה. נותנים שמן מקוקוס, פח משמן של קוקוס. אז היינו מורחים את השמן הקוקוס הזה על הלחם, היינו אוכלים. היינו נותנים כל אחד חצי לחם היום. טוב, אנחנו היינו שבעה נפשות, אז היה לנו כמה, היינו מקבלים כמה לחם, לנו היה מספיק. אבל מי שלא היה, נגיד היה אחד או שתיים, אז לא היה מספיק להם. לא היה לקנות, אפילו היה לך כסף, את לא יכולת לקנות. כי אף אחד לא יכול לתת למישהו אחר. אם אני הלכתי למשפחה שלי, הייתי צריך לקחת את הלחם שלי יחד איתי. אז אמא שלי הייתה בהריון אז. אז מי ש... אמא שלי הייתה בהריון. נכנסה להריון, ואז היו נותנים לה רבע עוף, לא יודעת, רבע עוף לשבוע, לא יודעת מה. כאילו עוף חי, לא עוף. אז היו משאירים את התלוש הזה עד שיהיה עוף שלם, אז היו הולכים לוקחים עוף שלם פעם בלילות, בחודש, בחודש וחצי, לא יודעת כמה. ואז היא קיבלה עוף אחד, ואז היא אמרה, טוב, יש לי ילדים בנציאנה, מה, אני אשחוז את העוף הזה, אנחנו נאכל והילדים שלי שם לא יאכלו. לא, אני לא שוכבת את זה. השאירה את זה בבית, שמרה עליו, וכשאנחנו ניסע לנציאנה, אני אקח את זה איתנו שגם הם יוכלו. לא פגשתם עדיין את ה... לא, פגשנו, כן. לא, הם היו. זה כבר היינו כמה חודשים פה. הם באו אליכם? הם באו אלינו, בטח, אנחנו לא יודעים. אבל הם נשארו לגור בנציאנה, או שהם באו לגור איתכם? לא, הם באו לבקר והלכו. הם היו באים מדי פעם לבקרים וחוזרים. לא גרו בנציאנה. אצל הדודה? כן, הדודה התחתנה, אז בא, הם גם כן... אז אחר כך אמא שלי, אז היו עושים ביקורת באוטובוסים, היה אסור לקחת אוכל ממקום למקום. בטח את לא שמעת אף פעם. היה ביקורת, בא באוטובוס, עושה ביקורת. אם את יש לך לחם, או יש לך ביצים, או יש לך בשר, או יש לך... אני לא יודעת מה שאת לוקחת איתך. היו מחרימים את זה והיו לוקחים את זה. היה אסור לקחת שום דבר למקום אחר. היית צריכה רק מקום שאת גרה ושל הבית שלך. אז עכשיו אמא שלי אמרה, איך אני אקח את התרנגול הזה? יקחו אותי, יקחו לי באוטובוס. גם ילדים האלה פה לא יכולו וגם הם לא יכולו, מה אני אעשה? אז היא עמדה, התפללה, אמרה, השם, אני לא נתתי לילדים שלי לאכול פה, שגם הילדים האלה יאכלו. תעשה, תשמור על התרנגול הזה שמבקר לא ייקח אותו. אז לקחו את התרנגולת באוטובוס, היא חיבטה אותה, אני לא תחת את זה משהו, ואז בא, עלה באמצע הדרך, עלה ביקורת. ביקר, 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 ולא מצא אותו. לא מצא אותו, בא לרדת, ראו שם רגע שלו למטה, התרנגול עשה קורי. אבל הנהג סגר את האוטובוס, וכולם עשו כפיים לאמא שלי, הוא קורא. מה זה, הוא אמר, הנה אני פה, אתה לא מצאת אותי. וכולם אז היו צחקו, ואז באו את התרנגול הזה, שחטו. איזה שמח היה עם התרנגול הזה שאכלו בשבת. היה דיבור מאוד טוב. אבא ביד היה מכין חוטים לשטיחים. היה לו מכונה כזה, היה מיכל כזה שהיו מכינים חוטים. פה בארץ מסכן פה לקחו אותו, לכרם קיימת. לקחו אותו בהרים, אמרו לו להרים אבנים. יום אחד הוא בא ואומר, הרנתי אבן, היה נחש מתחת לזה, מה זה נפלתי? הוא כבר, הוא לא היה רגיל לדברים האלה, מאיפה הוא ידע להרים אבנים כאלה, סלעים להרים. הוא היה עדין כזה, עם הידיים, כן, חוטים עכשיו עם האבנים האלה. אבל טוב, לא היה ברירה, זה היה... אז גם היה נהיה חולה, מתי היה מקבל עבודה, היה נהיה חולה, לא היה הולך לעבודה.
אז זה לא היה קל, אז אני הלכתי לחפש עבודה בתור ילדה. הייתי הולכת למטולה, היינו, אני ועוד בת אחד. היינו הולכים למטולה, מחפשים בבתים. מחפשים עבודה לארץ. ואז היו נותנים לנו לנקות פה, לנקות שם. וכמה גרושים, היינו באים נותנים לאמא. ובארץ גם לא לקחו אותך ללמוד כשעליתם? האמת שאמא שלי לקחה אותי בבית ספר, ואז אני הייתי כבר גדולה, והילדים ידעו בכיתה לקרוא ולכתוב, ואני לא ידעתי, הייתי מתבייש, הייתי בורחת מבית ספר. הייתי הולכת לחפש עבודה. ולא למדתי. קשה. כן, לא היה לנו חיים כאלה, זה מאוד קשה. אתם עליתם בשנת? 52. אז ארבע שנים לפני זה קמה מדינת ישראל, איך הייתה האווירה ביזד כשהוכרזה המדינה, כשהייתה פה מלחמת? כולם קמו לעלות לארץ. כולם, כל המשפחה של הצד של אבא שלי, של אמא שלי, כולם עלו אחד אחרי שני לארץ. כל הדודים שלי, כל הדודות שלי, אף אחד מהמשפחה שלנו נשארו שם. ובשכונה איך היה, איך... הייתה אווירה בין היהודים. כאילו מה, נפתח דרך לארץ ישראל, מה, זה חלום שלהם היה להגיע לארץ ישראל. חיכו לזה אלפי אלפי שנים, כל שבת מתפללים להגיע לארץ ישראל. עכשיו פתחו ארץ ישראל, לא ללכת לארץ ישראל, בכל תנאים חייבים ללכת לארץ ישראל. אז כולם קמו, לא... והערבים המוסלמים מסביב, איך... המוסלמים לא כל כך היו מרוצים שהיהודים עוזבים. כי את יודעת, הם יודעים שיש יהודים שם, יש להם ברכה. הם יודעים את זה. ואז הם לא כל כך היו מרוצים שהם רוצים ללכת. אבל לא יחלו, כמו זה המאפייה הזה שאמר לי אבא שלי, שמה אתה הולך עכשיו? והנה, באו לשם אולי אחר. זאת אומרת, החזיקו מהיהודים כחשובים, כ... כן. היו עושים להם בלגן, אבל גם היו חלק טובים, היו חלק טובים, לא כולם היו רעים. חלק מהאנשים היו בסדר עם היהודים. ובתור ילדה, היו לך גם חברות מוסלמיות? לא, נכון, נכון. היה עשו לנו להיות מוסלמיות. שכונה שלנו רק עם היהודיות. אף פעם לא פגשתי נערה, ילדה מוסלמית. קריית שמונה היינו איזה, לא יודעת, שנה, שנה וחצי, אחר כך אחותי הילדה חבר, הוא אמר שנלך למושב, כי אנחנו משפחה, אנחנו יכולים להיות במושב, ויהיה לנו שטח, ויהיה לנו, נהיה חקלאים, ונהיה זה, ונרוויח כסף, ולא יהיה לנו מצב כזה אחר, עכשיו נמצאים. אז הוא לקח אותנו למושב, מושב שם גם כן היה בלגן. ושזור קוראים לו, מושב שזור. זה היה מחנה צבא, עזבו שם חיילים, אז הכניסו כמה משפחות שם. לא היה בית ספר, לא היה מכולת, לא היה אוכל, לא היה כל... גם שם לא היה כאן. אז היה לי אחות בנציונה שגרה בנציונה, אז ההורים החליטו שבאים לנציונה. עכשיו אי אפשר, לא היה להם כסף לקנות דירה. ואיפה ילכו? אז אחותי אמרה, יש בין הפרדסים יש דירות נטושים של הערבים. אתם רוצים לבוא לגור שם? והם אמרו, כן, לבוא. אז אנחנו באנו, האמא והאחים והאחיות, באנו עכשיו חדר אחד, אין חדון, אין דלת, אין כלום. היה לי טעות מסביב, הם מסתובבים למעלה. ואז באנו, הביאו את כל הסחורה שלהם, עשו, ניקו שם את הרצפה, הביאו את המזרונים, את הניטות שלהם, שמו שם. וגרנו שם איזו שנה או משהו, היינו שם. אחר כך היה פדיונים באזור הזה, בבית עובד. בית עובד עבדו יהודים בתוך הפרדס, ובאו פדיונים ורצפו איזו ארבעה גברים בתוך הפרדסים של יהודים. ואז ההורים שלי פחדו. הם אמרו, אם יגיעו לשם, יכולים גם להגיע לפה. אנחנו פה, אלא משכנים וגם אף אחד. ואז הם, היה להם שני שטיחים שהביאו מפרס. אמא שלי מכרה את שני השטיחים האלה, והלכה כאן את הבית ביד אלעזר, בני ציונה. בית ערבי כאן את השם. ואז עברנו לגור בתוך הבית הזה.
הלכנו משם. וזהו החיים שלנו, ואחר כך הם עברו לבני ברק. ההורים שלי אחרי זה עברו לבני ברק, לגור שם. הדודים שלי היו גרים שם, אמרו להם, תבואו פה, יש עבודה, יש זה, מצב פה יותר טוב מאיפה שאתם גרים. אז הם עזבו פה והלכו לגור. ואת? אני התחתנתי. אני אז עוד, כשההורים היו גרים בנציונה, אני התחתנתי, באתי לגור ביום. התחתנתי עם בעלי, ובאתי. איפה פגשת אותו? פגשתי אותו בנציונה, היה לו משפחה בנציונה. אז הם הכירו בינינו, המשפחה שלו. הכירו אותי, ואז הכירו בינינו. בת כמה היית, אם אפשר לשאול? הייתי בת 17 שהכרתי אותו. שנה יצאנו יחד, ואחרי שנה, בגיל 18 התחתנתי. בגיל 19 כבר היה לי את הבן הבחור. וזהו, יש לי 5 ילדים. שלוש בנות ושני בנים שיהיו בריאים. ויש לי 12 נכדים. שיהיו בריאים כולם. שיהיו בריאים. סבתא שלי יום אחד יצא מהבית. ואיזה גוי אכל תפוח, נגס את התפוח, והוא זרק על הראש של סבתא שלי. ואז סבתא שלי לקחה את התפוח הזה, אבל שמו לא זרק את התפוח הזה עליי, אולי יש משהו בתוך התפוח הזה. היא לקחה את זה הביתה, שטפה אותו, את איפה שהוא נגס, חתכה זרקה אותו, ובירכה על זה, ואכלה את החצי. ובלילה היא חלמה חלום שבא איזו גבר מחלום שלה, אומר לה שתהיה בריאה, הוא ירח אותה, שאת הצלת את הנשמה שלי. הנשמה שלי היה בתוך התפוח הזה, עכשיו אני הגעתי איפה שאני צריך להגיע. והוא בירך אותה והיא התעוררה. אז היא הייתה אומרת כל הזמן, כל מה שאתם אוכלים, תברכו. יש משהו שנשמה של בן אדם או נשמה של חיה או משהו, נכנס לאיזה משהו, צריך לברך, אז זה עוזר לנשמה הזה, זה עוזר לי, שלא יסבור. זה אחד, לא? אז היא האמינה בגלגול נשמות, סבתא? כן, היא הייתה מאוד דתייה חזקה. היא האמינה. היא פעם בירושלים חלמה שהחמתה עומדת, שומרת על בית המקדש, על כיפת הזהב. ועוד לא היה מלחמת ששת הימים. היא חלמה את זה. ואז היא שאלה אותה, תגידי, איך היא נתנו לך מקום כזה קדוש לשמור? כאילו זה מקום מאוד קדוש, איך נתנו לך לשמור? אז היא אמרה, לא יודעת כמה אלפי תפילות שאני התפללתי, נתנו לי לשמור פה. אז היא אמרה לה, אני רוצה לשאול אותך שאלה, היא אמרה, מה? אני רוצה לדעת מה יש בעולם הבא. היא אמרה, זה אל תשאלי אותי, אני לא יכולה להגיד לך. היא לא גילתה לה. אחר כך היה מלחמת ששת הימים אחרי כמה שנים, היא הלכה שמה, היא ראתה, היא אמרה, בואו, הנה, חמתי שמרה פה. היא הייתה עומדת פה. היא שמרה פה. מה שיראת בחלום? כן, היא זכרה את המקום שיראת בחלום. יראת אותה שם. הסתכלה, היא אמרה, זה המקום שהיא הייתה עומדת שומרת פה. איזה סבתא זאת הייתה? קראו לה? סבתא מרים, זה צד של אמא שלי. גם סבתא השנייה קראו לה מרים, שני סבתא שלי היו מרים. אז את קרויה על שם שתיהן? אני לא יודעת, אני באתי לארץ, שאלו אותי, מה השם שלך? אמרתי מרים. ככה, כאילו... למחרת שבאנו לקריית שמונה, שאלתי מה קרים לך? כאילו, אני לא יודעת עברית, אבל כאילו למדתי, כאילו מישהו שם לי שפה בפה. אמרתי, קוראים לי מיריה. וזה השם הזה נשאר עליי. אבל ביאזד קראו לך אחרת. שוקת, כן. שמה ביאזד, המשמעות שלה? זה, המשמעות שלה זה תואר. זה השם שההורים שלי נתנו לי. זה בפרסית או ביאזדית? לא, זה בפרסית. לא, זה לא ביאזד, זה בפרסית. זאת אומרת, אז את באת לפה ואמרת ככה את השם העברי? ישר אמרתי, אני קוראים לי מרים. כנראה שאהבתי את השם של מרים, אולי בגלל משה רבנו, אולי מרים הנביאה, לא יודעת מה היה לי בראש. או שתי הסבתות. לא יודע, אני לא חושבת שזכרתי את השם של הסבתות. כאילו, לא בא לי בראש. כאילו, פתאום בא לי, קפצתי, אמרתי, קוראים לי מרים. וזה עד היום נשאר על... זה סיפור מאוד מיוחד. אחר כך רציתי לשים בתעודת זהות שלי מירי, אה? אז אבא שלי אמר לו, השם שההורים נותנים לו מוחקים. הייתי ילדה טובה, שמעתי, לא מחקתי. אז בתעודת זהות כתוב? שוקת.
כן, אנחנו כל חג פסח היינו הולכים, קוראים לזה בר. בר זה גן. אז בפסח היינו, עכשיו פה אומרים אמונה. היינו כל שנה אחרי חג, היו לוקחים אוכל, לוקחים הכל, הולכים מהבוקר עד... כאילו כמו שהיינו בני ישראל יוצאים ממצרים, וחושך בלילה היו מאירים אותנו, הולכים לבר. היו מקימים אותנו, יותר ילדים קטנים, אני זוכרת, ילדים קטנה. היינו נותנים לנו כל אחד צקית צקית, מחזיקים ביד, הולכים לבר. היו הולכים מהבוקר עד הערב, יושבים שם, בערב היו חוזרים. זה היה גן של ה... היו, כן, היו פארקים. איזה גן? אני לא יודע מה השם שלו, קוראים לזה בר. היו הולכים לבר. זה... היו הרבה גנים מסביב. אני זוכר את עולי ילדה שהייתי הולכת, היה בריכה עם דגים כל מיני צבעונים בתוך הבריכה, ושושנים, וכל מיני פרחים יפים מסביב. אני זוכר את זה, אני פעם ראיתי בחיפה בגן הבאים, נזכרתי בשם. אמרתי לו, פה דומה לשם. כן. ואת זוכרת את הבניינים, איך נראו הבתים, קצת מהעיר? את הבתים לא היו רואים, כי היה, כל אחד היה לו כמו, זה לא גדר, זה קיר שבנוי, לא רואים. את החצר של האנשים, אף אחד לא רואה אותך. רק את הרחוב, רק את הקירות ברחובות שאתה הולכת, אתה רואה. אבל הבניינים העתיקים בעיר העתיקה שלנו? בניינים עתיקים אנחנו היינו, אבל אצל הגויים כבר לא היה בניינים עתיקים האלה. הם בנו בניינים חדשים, עם הבילות היו בנים. מצד השני שלנו הם היו, אנחנו היינו רואים אותם מהגג. מאחורי הגג היינו רואים אותם. ואת החלק העתיק של העיר לא הכרתם? העתיק של העיר אנחנו גרנו שם בתוך העתיק. כן, בתוך הזה אנחנו גרנו. ואלה שהם בנו שם, עכשיו הם יש להם גם כן איזה, יש להם חג כזה שהם מרביצים על הגב שלהם. עכשיו אנחנו היינו שומעים למטה בתוך הבית שלנו, את הרעי שלהם שהם מגיעים מרחוק. היינו מהר קופצים על הגג, היו לנו חלונות. ושם היה כביש, הם היו עוברים בתוך הכביש. היו עושים מעין ארון כזה כמו מת, ארון של מתים, והיו שמים את, אני יודע, גבובה מה, היו שמים איזה גבל בתוך זה, עם מגפיים עד פה, וכמו בגדים של צבא, אני לא יודעת מה בדיוק. והיו לוקחים חול וזה... קש, היו מרבים ביחד ושופכים על הראש שלהם וצועקים, וואו, מרביצים אחד לשני. מרביצים, מרביצים ובוכים, בוכים, אז היו אומרים, הרבה מצוחקים למעלה. צחקתם, לא פחדתם? אנחנו צחקנו, כי הם לא כל כך שמו לב שאנחנו מסתכלים עליהם. אם היו רואים זורקים עלינו עבדים. אז היינו כל פעם, שהיינו שם דלי שלהם, היינו מהר הולכים לראות. היו כל מיני, כנראה כמו מפלגות, אני לא יודעת, היה אחד שגברים שלהם היו לובשים בגדים שחורים ופה היה פתוח, מאחורה גם פתוח. היו כאילו קושרים פה את הבת, את החולצה שלהם והיה להם שרשרות. פח, מרביצים על הגב שלהם, היו נטפטף להם דם. והיו בוכים והיו צועקים, אז שהיו נעלמים אנחנו היינו יורדים למטה. אז היה כל מיני זה. והיה פעם אחת סבתא שלי הלכה עם כל הילדים שלה, הלכו גם לגן. ואז הם שמו, פתחו את הסופרה הזה שאוכלים עליו, ושמו את כל האוכל שלה על זה, בשביל לאכול. עכשיו בא איזה ילד גוי, יעלה על העץ וזרק חול בתוך האוכל שלה. אז היא קיללה אותו. היא קיללה את הילד הזה, הילד הזה, ואחרי הייתה קיבל כאבי בטן, אז לא עמוד. הוא הלך סיפר לאמא שלו שהוא שפך כל על האוכל של האישה היהודיה ואז עכשיו קוראים לה בטן, אולי קיללה אותי. אז הם באו, פתאום סבתא שלי רואה, באו לעקר, הוא התחילה לפחד, אוי באוי לנו, עכשיו יעשו לנו פה ברגן, מה נעשה? התחילה לפחד. אז היא באה, אומרת לו, תגיד, הבן שלי, הוא שפך זה, מה היה, כאילו, היא סיפרה מה שאלה, הבן שלה חזר הביתה, קוראו לה בטן, הוא לא מרגיש טוב וזה, ואולי את קיללת אותו וזה, אז היא אמרה, תשמעי, הוא עלה על העץ, שפך אוכל, זה חול על האוכל שלנו, זה יפה מה שהוא עשה? היא אמרה, לא, בכלל לא יפה מה שהוא עשה, זה לא יפה, תסלחי לו, אני יודעת שהוא עשה, לא עשה דבר טוב. הוא ילד, אולי עשה טעות בחיים שלו, וזה תסלחי לו. אז היא אמרה, טוב, תלכי הביתה, הוא ירגיש בסדר. אז היא חזרה הביתה, הוא היה כבר בסדר. הוא עברי.
ואז היא אומרת שראתה, פתאום לקחו מגש כזה גדול, ענק, ושמו מלא מלא ממתקים בתוך הזה, פירות, ממתקים, והיו לסבתא שלי מתנה. אמרו, הנה, עכשיו בגלל שהבן שלי עשה לכם ככה, אני מביא לכם מתנה. אז זה היה סיפור של סבתא מיריה. כן, היה להם הרבה... גם יהודי אחד שהיה לו חנות, היה מוכר דברים. בא גוי אחד, קיבל אותו, אמר, אני חרבנתי בדת שלך, בפרצית אמר לי, שאני חרבנתי בדת שלך. אז הוא אמר, הדת שלי שישלם לך. הוא הלך הביתה, נהיה חולה, רוצה למות. הוא קיבל חום גבוה גבוה, רוצה למות. אז זה היה שהוא סיפר שהוא בא קיבל את היהודי הזה. אז באו אליו, אמרו לו, תשמע, הילד שלנו חולה עם חום גבוה, ומצב שלו קשה, וזה, אומרת, חביבי, אני לא קיבלתי אותו. הוא קילל את הדת שלי, אני מסרתי אותו לדת שלי. לכי תבקשי מהדת שלי, שירפא אותו. אני לא קיבלתי אותו. אמא שלי נשבעת, אם אני לא לקח 24 שעות, הבחור הזה נפטר. אז היו מפרסמים ביעז, לא להתעסק עם היהודים. מי שמתעסק עם היהודים, סוף של המוות. לא לקלל יהודים, תיזהרו. אז מיד מקרים האלה היו מפחדים לפגוע ביהודים. היה קורא להם כל מיני דברים. יש משהו שאת מתגעגעת אליו משם? וכשאת חושבת על עצמך, על הזהות שלך, איך את אומרת? אני ישראלית, אני יהודייה, אני פרסייה. אני גם יהודיה קודם כל, גם ישראלית, גדלתי פה בארץ, ואני אוהבת את המדינה, וכיף לי פה, ברוך השם ילדים שלי כולם גדלו פה, אני מודה להשם, וטוב לי בארץ, בטח, אין כמו ארץ ישראל, אין כמו ארץ שלנו. חבל שהצעירים שלנו עוזים בורחים לחוץ לארץ. חלק בורחים, אבל הרוב נשארים. אבל חבל, אין כמו המדינה שלנו. את הולכת ומתארת בכל העולם, אבל את בסוף רוצה לחזור לפה. פה המקום הכי טוב שלך. אז אין כמו המדינה שלנו. אבל צריך לעזוב את המדינה. צריך לשמור על המדינה. ואם את חושבת על המשפחה שלך, על הילדים והנכדים והנינים, וגם על האנשים שיראו את השיחה הזאת איתך, יש משהו שאת רוצה, איזה מסר, איזה רעיון, איזה משהו שאת רוצה להגיד לכולם? אני רוצה להגיד לכולם שיקחו הכל בקלי קלות. לא לקחת את דברים כבד, לא לקחת את זה קשה. הכל בחיים צריך לזרום, הכל זורם. צריך ללכת עם החיים. ללמוד מהעבר, מה שהיה. כן, זה עבר קשה. תודה רבה. יופי. תודה רבה, מרים. ממש. תודה רבה.